היי לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז היום החלטתי שאני עושה סיור חדר. זה יהיה סרטון לא ארוך מדי, אני אראה לכם את החדר, כי באמת ראיתי שבסרטונים האחרונים היו כמה בנות שביקשו סיור חדר או סיור בית. אז כמו שאתן יודעות או לא יודעות, אני גרה עם הבן זוג שלי אצלו בבית עם ההורים, אז סיור בית אני לא אעשה, כי זה נראה לי קצת יותר מדי חדירה לפרטיות, וזה גם כאילו לא הבית שלנו בסופו של דבר. אבל החדר כן שלנו, ושיפצנו אותו, עשינו אותו בסגנון שלנו, איך שאנחנו אוהבים, עד כמה שיכולנו, ואני כן אעשה לכם סיור קטן. אז בואו נתחיל, אני מקווה שזה יעניין אתכם. נתחיל מהפינה הראשונה בחדר, שזה יותר הפינה שלי. יש פה את הקרמים שלי, את הדברים שאני משתמשת בהם, האמת פה פחות ביום יום, רק בקרם פנים אני משתמשת הרבה, ובדאודורנט כמובן. הבשמים שאני יותר משתמשת בהם ביום יום, והבשמים של טל, שאלוהים יודע למה הוא צריך שלושה בשמים מאותו סוג, אבל בסדר. מברשות איפור שאני יותר משתמשת בהם ביום יום, מסריקים. פה זה כל האודמים שלי, ופריימרים ושטויות כאלה, ותיק איפור של האיפור שאני משתמשת בו יותר ביום יום. פה יש את כל הקופסאות, תכשיטים שלי, פה זה התכשיטי זהב בעיקר, או תכשיטים שאני יותר אוהבת, פה זה כל מיני עגילים, ואני אראה לכם את הקופסה הגדולה. קודם כל, כמובן, החיים שלי, שזה אחותי ואחי, תמונה ממש ישנה, אז אני שומרת את זה פה. ועוד כל מיני תכשיטים שאני פחות משתמשת בהם ביום יום. פה אני אוהבת לשים את הטבעות שאני שמה בדרך כלל, כדי לא להכניס אותם כל פעם לתוך הקופסאות תכשיטים. חפרתי, זו השידה, הפינה שלי. פה במגירות יש לי המון שטויות, אין לי מקום, הכל מבולגן. פה זה המשקפי שמש, פה זה הלקים שלי, כל הדברים של השיער מחליק, מבולגן אני יודעת, אבל אין לי מקום, ככה זה שחולקים חדר לשני אנשים. פה זה נעליים, נעליים, נעליים. וכמובן שיש לי עוד המון המון זוגות מתחת למיטה שאני פחות שמה ביום יום ואצל ההורים. סל כביסה, פח אשפה וכפכפים שלי שאני שמה ביום יום. טוב, זו הפינה של טל שהוא עובד פה המון, הוא גם אני האמת עובדת פה המון, הנה האתר שלי פתוח. המחשב שלו, המחשב השני שלו, הבן אדם מכור, וזאת הפינה שלו, כמו שאתם רואים, מלא מלא קבלים שאני שונאת והוא לא מעיף אותם, אבל אין לי הרבה מה לעשות עם זה, כי זו גם העבודה שלו וגם התחביב שלו וזה כל החיים שלו. אז היתרון זה שיש לי פה מחשב סופר חזק שאני יכולה לערוך עליו סרטונים, וזה מאוד נוח. בן זוג שמבין במחשבים זה יתרון במובן הזה. טוב, אחרי הפינה של המחשב בעצם יש פה, כן, אני זורקת פה את התיק שלי כאילו כשאני חוזרת מההורים, לא באמת יש לי כוח לסדר את זה ואין לי איפה לשים את זה. פה יש את כל המסמכים, לא משהו חשוב במיוחד, דרכונים, קופסה של אייפון, דברים שאני פחות משתמשת ביום יום. ואני אראה לכם, זו המיטה שלנו, נראה ככה, הטלוויזיה תלויה פה מלמעלה, זו הפינה שלי, זה הצד שלי, יש פה תמונה שלנו שהכנתי לטל כשהיינו חצי שנה ביחד, נרות וכל מיני עיתונים, היה לי פעם מנוי גם, אז יש לי פה מלא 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 עיתונים.
ונעבור לפינה של טל. יש פה כמובן את האייפד שלו שהוא מכור אליו. יש פה את הנר היפה הזה ממקסטוק שקניתי. ותמונה שלנו גם בצד הזה. פה למטה יש פה רמי של יום כיפור ואלבומים. אני ממש אוהבת להכין אלבומים אחרי שאנחנו טסים לחול, ובאמת לא הכנתי מאיטליה. תראו איזה ישן. זה אלבום שהכנתי לטל כשהיינו שנה ביחד וההי נפלה. ואוי, תראו, זה לפני שהיינו ביחד, מזעזעת. תראו איך נראיתי פה, כבר התחלנו להיות ביחד, לא משנה. אז זה הטיסה הראשונה שלנו, זה הכרטיסים. כן, היום כנראה שלא הייתי עושה דבר כזה כבר, אבל זה נחמד להיזכר בזה. לא משנה. נחזיר את זה למקום. כעיקרון, מה שנשאר זה ארון בגדים, שאני לא פתחתי לפני לסדר. נראה לי שהוא ממש מבולגן, ו... כמעט נגמר הקיץ כבר, ועדיין לא שיניתי, כאילו לא החלפתי בגדים, אבל זה כל התליה, כל הג'קטים שלי, מעילים, הכל מבולגן, אין לי מקום, זה פשוט סיוט לחלוק ארון עם עוד בן אדם. באמת, זה מה שמשגע אותי, זה החיסרון, שכן, תראו את הבלגן. אין לי מקום להכניס את כל הבגדים שלי, וזה סיוט, ואני צריכה להכניס את הבגדים של הקיץ ואז להחליף עם החורף, אז אני באמת צריכה לעשות את זה. אני צריכה להחליף את הבגדים של החורף, כי הכל שרידים. טוב, פה זה מגרש של טל, זה לא מעניין. פה זה כל הגאדג'טים של טל, שזה גם לא מעניין. גם לא מעניין. נו, זה בעצם החדר, זהו. נראה לי שהראיתי לכן הכל. זהו, ככה החדר נראה. זהו בעצם, זה החדר. כשאני אגור לבד אני אעשה לכן סיור בית. כרגע זה סיור חדר. אם בא לכן שאני אראה יותר בסרטונים הבאים משהו יותר ספציפי, אז תגידו לי. אולי את הארון, את הבגדים, אולי כשאני אעשה סדר בארון אז אני אעשה כזה ולוג קצר, נעשה את זה ביחד. אני אוהבת אתכן, מקווה שנהנתן. זה סרטון די קצר, כי באמת זה לא כל הבית ואין לי הרבה מה להראות, אבל בנות ביקשו, אז באמת שיתפתי ועשיתי. אז מקווה שנהניתן מהסרטון. מי שעוד לא רשומה לערוץ, אז תירשמו ותפעילו את הפעמון כדי שתראו כשאני מעלה סרטונים חדשים ותקבלו על זה עדכון. אני אוהבת אתכן ושולחת לכן נשיקות, וניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.